semana no estoy fuera. Yes. Ustedes me no, Martín. People. Ya sé. ¿Y en la casa se me hace Jesús? Simula la manito. Simula la manito. אה, בכוונה עשינו מתח. יפה, מאוד, יש לי פאוס, כל הכבוד. אה, יש מתח. אין לך את הפאוס הזה, יפה מאוד. אוי, עוד קצת. עוד קצת. עוד קצת. כל הכבוד לכם, מגניב ברמון. ברדה תזוזי לי. יש מספיק גבודה.